פרשת השבוע, פרשת ויגש, כתוב, וישא ישראל, וכל אשר לו, ויבוא באר השבע. יעקב אבינו, בדרכו למצרים, הגיע לבאר שבע. ויזבח זבחים לאלוקי אביו יצחק. מקריב קורבנות לקדוש ברוך הוא. לכבוד האלוקים של אבא שלו יצחק. ויאמר אלוקים לישראל במראות הלילה, ויאמר יעקב יעקב ויאמר הנני. ויאמר אנוכי האל אלוקי אביך, אל תירא מרדה מצרימה, כי לגוי גדול השמחה שם, אנוכי ירד עמך מצרימה, ואנוכי יעלך גם עלו, ויוסף ישית ידו על עיניך. זאת אומרת, יעקב הינו בדרכו למצרים, עובר דרך באר שבע, חזל אומרים למה הוא הגיע לבאר שבע, הוא רוצה לקחת משם את הארזים, עצי הארזים שנטע אברהם אבינו, הוריד את זה למצרים, בשביל שיהיה לעם ישראל אחר כך, אחרי שיוצאים מצרים, לבנות את המשכן. אז כתוב שהוא הקריב שם זבחים, הקריב קורבנות לאלוקי אביו יצחק. אומר רש"י עליו השלום, מה זה לאלוקי אביו יצחק? למה לא כתוב לאלוקי אבותיו? אברהם אבינו לא בתמונה. מה, הקריב רק קורבנות לאלוקים של אבא שלו יצחק? אומר רש"י, חייב אדם בכבוד אביו יותר מכבוד זקנו. אדם חייב לכבד את אבא שלו יותר משהו חייב לכבד את הסבא. לפיכך, תלה ביצחק, לא באברהם. לכן מזכיר רק את יצחק ולא מזכיר את אברהם. אבל השאלה היא שהרבה מהמפרשים שואלים שלא מובן, כי הרי רואים שיעקב אבינו, אם יש לו עניין של כיבוד אב ומזכיר את יצחק, אז איך ייתכן שכמה פעמים יעקב אבינו מזכיר גם את השם של אבא שלו וגם את השם של סבא שלו. ולא רק זה, הוא מקדים את השם של הסבא עוד לפני אבא. איפה זה? בפרשה הבאה למשל. כתוב שם שכשיעקב אבינו מברך את יוסף, ויאמר, האלוקים אשר התהלכו אבותיי לפניו, אברהם ויצחק. האלוקים הרואה אותי מעודי עד היום הזה. אז הוא מקדים את אבא שלו, מקדים את הסבא שלו, מקדים את הסבא שלו, אברהם לפני יצחק. אז פה בכלל הוא מזכיר את אברהם. ישר פונה, פונה ליעקב, פונה לאבא שלו יצחק רק. מה העניין של הדבר הזה? נשים לב, דבר נוסף, כתוב שכשהקדוש ברוך הוא נגלה אליו, אומר לו, ויאמר יעקב יעקב, ויאמר הנני. למה הזכיר פעמיים יעקב יעקב? מה המשמעות של הדבר הזה? ידוע מה שחזל אומרים, שיעקב אבינו, בשעה שציוותה אותו האמא שלו, לקחת את הברכות מיצחק, לקחת את הברכות מיצחק, אז עשה יעקב כל מה שעשה, כל מיני תחבולות, כל מיני דברים, מה שמסבירים, שאמר אנוכי אשא בכורך, וכל מה שדיבר עם יצחק אבינו, אז הוא לא התכוון, כמו שרש"י אומר שם, שאמר אנוכי, פסיק, אשא בכורך, שאשא הוא הבכור שלך, או שיש מסבירים שהכוונה שאמר אנוכי אשא בכורך, כי באמת הוא אשא בכור, זה כמו שבן אדם, בן אדם שולח את החבר שלו, אומר, קח את השטר חוב שפלוני חייב לי, לך תציג את עצמך שזה אני. אז הוא מגיע, הוא אומר, כן, קוראים לי כך וכך, תביא את החוב שהוא חייב. זה לא, הוא לא משקר, כי הוא מגיע, כיוון שהוא מגיע במקומו. אז גם פה, כיוון שהוא בכור, אז הוא במקום, עשיו באמת נולד הבכור, אז הוא מגיע תחתיו, אז אין בזה שום בעיה. לא שיקר, יש עוד מסבירים, כמה ביורים, יש, ראיתי שהבן ישחי מסביר, הוא אומר, אומר דבר יפה, אומר, כתוב שמה, בשעה שיעקב אבינו, בשעה שיעקב אבינו מגיע ליצחק, אז כתוב שמה שהוא פונה אליו, אומר לו ככה, ויאמר יעקב אל אביו, אנוכי אסב בחורך, עשיתי כאשר דיברת אליי. לכאורה, גם אם נגיד שכשהוא אומר לו את המילים, אנוכי אסב בחורך זה בסדר, אבל מה אומר עשיתי כאשר דיברת אליי? מתי הוא דיבר איתו? לא דיבר איתו מילה. לא אמר לו כלום. לא פנה אליו, פנה לעשיו. מה אומר עשיתי כאשר דיברת אליי? אז מסבירים דבר ראשון, מה שאומר, אנוכי עשיו בחורך, עשיתי כאשר דיברת אליי באופן כזה. היה מעשה עם רבי יצחק אברבנאל. הוא היה, רבי יצחק אברבנאל, היה נקרא, היה אחד מהשרים של המלך. הוא היה תמיד חכם, יש לו פירוש על כל התנ״ך שנקרא אברבנאל, פירוש נפלא. והוא היה שם אחד מהשרים של המלך. יום אחד החליטו לעשות הפיכה, הפיכה שלטונית, ולהדיח את המלך, רצו להרוג אותו, זממו ביניהם, אז הם פחדו, אבל כיוון שהוא יהודי, הם היו גויים, הם פחדו שהוא ילשין למלך, היה מאוד מקורב למלך, פחדו, אז שאלו אותו מה, שתף פעולה, לא שתף פעולה, אז הוא הבין שהם לוחצים אותו, הוא הבין שאין לו הרבה ברירה, אז הוא כתב להם, אם כל השרים יסכימו, אני לא אברח, כך כתב, חתם את השם שלו, טוב, כעבור זמן, עשו מה שעשו, איזה פעולה, והוא ברח. הוא ברח, באו אחר כך שאלו אותו, אמרת, אם יסכימו כל השרים, אתה לא תברח, מה זה? אמר להם, לא. אם יסכימו כל השרים, אני לא. אברח. פסיק.
אני לא אסכים, מה אני אעשה? אני אברח. אז זה בעצם מה שגם כן, עכשיו יעקב הבינו, מגיע ואומר לי יצחק, אנוכי, פסיק, עשה בחוריך, לא קשור. אחר כך הוא אומר לו, עשיתי כאשר דיברת אליי, מה הכוונה? כיוון שיעקב הבינו, יצחק הבינו, לימד את יעקב, לימד אותו תורה, לימד אותו הלכות, לימד אותו כיבוד אב ואם. אז הוא אומר לו, עשיתי כאשר דיברת אליי. מה זה עשיתי כאשר דיברת אליי? אתה דיברת אליי שיש מצווה לכבד הורים. וכיוון שאמרת לי שיש מצווה לכבד הורים, אז כיבדתי את אמא שלי. אמא שלי אמרה לי בציווי, שככה קיבלה בנבואה, שצריך לבוא ולהגיד, שנקבל את הברכות. אז בבקשה, עשיתי כאשר דיברת אליי, קום נא שבה ואכלה מצדי. כאשר דיברת אליי, לא דיברת אליי להביא לך את המתמים, כאשר דיברת אליי הלכות כיבוד אב ואם, וזה אחד מהלכות כיבוד אב ואם. על כל פנים, אז יעקב הבינו, היה לו איך לתרס עצמו, אבל בתוך תוכה עדיין הייתה לו הרגשה שלכאורה יש פה כן איזושהי רמאות שלא מתאימה לפי הכללים, מה שיעקב הבינו, תיתן אמת ליעקב. זה לא מה שנקרא אמת טהורה. זה לא אמת בתארתה. חסר פה משהו. אז לכן הוא כל הזמן היה בפחד. ובפרט, עכשיו שהוא יורד למצרים. בפרט שהוא יורד למצרים, הוא אומר, מי יודע אם יבוא המקטרג עכשיו לקטרג את הדבר הזה שהוא חלילה ככה דיבר. לכן, הקדוש ברוך הוא בא אליו במרות הלילה וקורא לו יעקב יעקב. דבר ראשון, מקריב קורבן לאביו יצחק. למה לאביו יצחק? כי זה אותו האבא שהוא עמד מולו וכביכול אותו הוא רימה. אז לכן דווקא לאביו יצחק כביכול עם זה הוא צריך להסתדר. עם מידת הגבורה, מידת הדין של יצחק, עם זה הוא צריך להתמודד, מקריב קורבן אלוקי אביו יצחק. עכשיו, אותו אלוקי אביו יצחק, הקדוש ברוך הוא בא ומתגלה אליו. ויומר יעקב יעקב ויומר הנני. אם ניקח את המילה יעקב, המספר שלה, עם וו, כן? לפעמים כתוב עם וו וכתוב בלי וו. פה אומנם כתוב בלי וו, אבל ניקח את המילה יעקב, עם וו, כמה המספר שלו? 188. בדיוק זה המספר. אז כתוב נאמר פעמיים בתורה, יעקב יעקב, 188 כפול 2, 376. זה בדיוק מספר של עשיו. ממילא הקדוש ברוך הוא אמר לו, תירגע, אל תירא מרד המצרים. למה? הפחד שלך ששיקרת, לא שיקרת. שמעת אנוכי, עשיו, אתה עשיו באמת. איפה אתה עשיו? כי כיוון שלך אני קורא יעקב, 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 יעקב זה סמל של שלמות. כל מי שקוראים לו פעמיים בשם שלו, כמו שאמר אברהם, אברהם, נאמר, פעמיים זה מעיד שהאדם הזה הוא צדיק, האדם הזה הוא מושלם. אומר לו הקדוש ברוך הוא, תדע לך, אתה צדיק, אתה מושלם, אין לך חטא, אל תירא מרד המצרים. קיבלתי את התפילה שלך, לכן פה יעקב הבינו בהתחלה, הקריב לאביו יצחק, כי מזה הוא פחד. אחר כך בפרשה הבאה מזכיר גם את אברהם וגם את יצחק, אין לו בעיה, כי באמת זה אבותיו, גם אברהם וגם יצחק, אחרי שהקדוש ברוך הוא הרגיע אותו, אמר לו, אין לך מה לפחד, האבון הזה כבר נמחה לך, לא רק זה שהאבון נמחה לו, גם כתוב שהמלאך בא ואמר לו, הודה לו על הברכות, אבל על כל פנים יעקב הבינו עכשיו, יכול לרדת למצרים בצורה בטוחה יותר. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.